שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת. ההתוועדות הנוצרית וכל ההתוועדויות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדויות שבעזרת השם נעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שירה בת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות שהיא מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד בהתוועדות הזאת? הסבת הזאת שלא היה שבוע שעבר. אז הסבת הזאת קראו בה שתי דברים מיוחדים. הסבת הזאת זה סבת מבורכם תמוד. שבחודש תמוד קראו כמה דברים מעניינים בחב"ד. אחד זה ג' תמוד. היום שבו הפסקנו לראות את הרבי בגשמיאל. השני זה י"ב וי"ג תמוד, שזה בעצם התאריכים שבו הרבי הריין, הרבי הקודם של חב"ד, השתחרר מהכלא. ונחזור לענייננו. עניין דיום. היום בלילה הסבת הזאת זה סבת שהיא מאוד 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 מיוחדת. למה? כי בסבת הזאת זה היולד של הרב מרדכי אליהו, המקובל האלוקי הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברוכה. והוא היה חבר מאוד מאוד טוב של הרבי. והוא היה אצל הרבי ארבע פעמים ביחידות. יחידות זה אומר שמישהו היה נכנס לחדר של הרבי ורק הוא והרבי היו מדברים. הרבי היה שואל אותו שאלות, הוא היה שואל את הרבי שאלות. זה נקרא יחידות. אז הרב מרדכי אליהו לבתולים, שכרגע אנחנו נמצאים בציון שלו, עכשיו הוא היה ארבע פעמים ביחידות אצל הרבי. ובאחד הפעמים זה היה בטוב סינסון בית. בחודש חנש ונטב סינסון בית.
אז הרבי אמר לו ככה, הרבי אמר, זה לא רק, זה לא רק שהגאולה היא כבר, היא עומדת להגיע כל רגע, אלא שהיא כבר עומדת על הסף, על הכניסה של הדלת, ומחכה לכל אחד ואחד מאיתנו, לי ולכל מי שבעזרת השם ינפה בפרנגן הזה, ינפה בהתוועדות המיוחדת הזאת. אז הגאולה היא מחכה לכל אחד ואחד מאיתנו. כדי שנפתח את הדלת ונכניס אלינו את הגאולה. ופורטו ימה וקדמו שפינו. פורטו ימה וקדמו שפינו ונגבו. נמצאים בהשגוכת פרוטיס, הרב מרדכי אליהו הזמין אותי אליו, יום לפני ההילול שלו. אז עכשיו קצת נספר על בעל ההילולה. הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברוכה, אז כמובן שחוץ מזה שהוא היה חבר מאוד טוב של הרבי, הוא הלך אחרי כל המפרים של הרבי, הוא ואבא בסלי והרב כדורי. ואחד מהניסים שלו, בעזרת השם, יהיה בן סידור בכורה במה שנמצא בבית חב"ד וירטואלי שלנו. ואנחנו עושים את הקמפיין החמישי לבית חב"ד שלנו. אז כל מי שיצפה בהתוועדות הזאת בעזרת השם יתברך, בזכות בעל ההילולה הרב מרדכי אליהו בן הרב סלמן אליהו לסולין. אני מברך כל מי שבעזרת השם יצפה בזה, ובעזרת השם אחר כך הוא יעבר את זה הלאה, וידאג לשתף את זה.
בבני, בבנים, בפרנס, ברווח, ובבריאות, כל מי שצריך בריאות, כולל שר הבתי. יהודית חיה, שיהיה להם בריאות. בזכות הרב מרדכי אליהו. ובכל מי שצריך דיווג, שיהיה לו דיווג. בזכות הרב מרדכי אליהו. וכל מי שצריך פרנות, אז שיהיה לו פרנות. וכל מי שצריך בן לחיי ומזון לרוויחי, אז בעזרת השם, כל מי שיצפה בזה וישתף את זה הלאה לכולם. אז אני מברך אותם שבזכות הרב מרדכי אליהו יהיה להם כל מה שהם צריכים. ואחרי כפין סיבן יד את התאריך המיוחד שזה כפחי סיבן, שזה היום שבו הרבי והרבי חיימוסקי, הרבי והרבנית הגיעו לאמריקה, לארצות הברית. ולפני שהם הגיעו, אז כמובן שגם הרבי הקודם של חב"ד, הוא הגיע לפניהם, ואז הוא פתח באמרה לפני, אמריקה אינה שונה. מה זה אומר שאמריקה אינה שונה? זה אומר שאז ברוסיה היו כאלה שמתו על קידוש השם. ועד שהם הגיעו לאמריקה, ארץ החופש והדרור, אז היו כאלה שעזבו את התורה. ואז הרבי הריין שהגיע לאמריקה אחרי הצבא ואחרי כל מה שהוא עבר ברוסיה, במסר האחרון שלו, ונעריך את הסיפור על המסר ברדו לבינות השם בי"ד ב' ובי"ד ג' אתם. על הסיבים. אז אחרי שהרבי הריין שגיע לאמריקה, הישר מרוסיה, ומברסו ומפיילים, אחרי הצבא. אז הרבי הריין שהגיע לאמריקה ואמר, אמריקה אינה שונה.
שגם באמריקה גם בארץ הבחירות החופשיות גם באמריקה אפשר להפיץ את התורה ואת האידישקייט ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת עוד לא ואחרי כ"ח בתשרי ג' תמוז שכמו שאמרנו שבג' תמוז זה היום שבו בגד מילות אנחנו לא בנתובבים ואחרי ג' תמוז זה י' ב' וי' ג' תמוז שזה היום שבו הרבי הקודם של חב"ד השתחרר מהכלא ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ערב סבת פרסת פלח, פרסת המרגלים. ודרך אגב הרבי הוא לימד זכות על המרגלים. הרבי הוא לימד עליהם זכות על המרגלים שהם הלכו לבדוק את ארץ ישראל עם גדוליים, עם סמיניים, יש בשערים והם כללו את הארץ, הם אמרו שהארץ היא לא טובה והיא לא טובה אז רבי הוא לימד עליהם זכות. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת בתקווה גדולה שעוד לפני סבת עכשיו נזכה כולנו ביחד להגיע ולהתוועד עם בעל ההילולה של היום בלילה. הראשון לציין הרב מרדכי אליהו ועם הרבי בעיר הקודש שזה כאן בירושלים בהר הקודש שזה בהר הבית ובבית המקדוש השלישי ותכף ומיד מאמין לחיים ולברוכים.